Сколько времени замерзаешь работать? Слушай, окончательно. היום נעשה סרטון ויהיה מאוד מעניין. זה הסרטון הראשון שאני יוצא לבחוץ ואני הולך לעשות פה נראה לי משהו כזה מעניין ואולי יהיה עצירות עד שאני מגיע למקום אחר. אז עכשיו הולכת להיות עצירה, כשאני אגיע למקום אני אחזור אליכם. ביי. אני הגעתי, אני אראה לכם עכשיו איפה אני, ואם אתם תבינו ואתם איכשהו תספיקו להגיע, אז אני מקווה שזה יקרה. אבל את מבינה שאת בצבא ואמרו לך שיש מצב. ואני מבינה. אבל תבינו אותי גם כן. אנחנו נכנסים לחנות. הלו. все хорошо. И потом он сказал, כנראה כן תצאי, אנחנו נותנים לך צ'ופר. Я вот это помню, а чупар не זוכרת. она хорошая, как бы это самое, типа חיילת, עכשיו לא רק хорошая, חצי. דברים אחראים, שמים עליו. מה אתם מבקשים? תקשיבו, אני פה איפשהו, אני עכשיו לא מבין לאן אנחנו הולכים. אני אחזור אליכם נראה לי בעוד כזה שנייה. אני עכשיו מחכה לאמא שלי שהם יבואו מהחנות, ועכשיו אני רוצה לדבר איתכם על הנושא באיזה ימים אני יוצא סרטונים. אשתדל. נראה לי או שישי שבת או שני וחמישי ואולי עוד מעט אני אעשה סרטון עם חבר שלי. אני מקווה שהיום הסרטון הזה יצא טוב. שימו לייק, אני מתחנן. ואני התחלתי את הקריירה של היוטיוב לא יודע, פשוט כיף. מכיף שאני מוציא סרטונים ואני מדבר איתכם. כיף לי שמישהו נרשם עליי, נותן לי תגובות, לעשות סרטונים על ברול סטארס. ואם אתם חושבים שאני מעתיק, זה אומר שאני פשוט עושה משהו שאני אוהב. אולי אני אתחיל לעלות סרטונים על משחקים אחרים חוץ מברול סטארס. ועכשיו אני הולך להקליט את זה. ונראה לי אני אעשה עכשיו משחק בברול סטארס ואני אקליט את זה. תסתכלו פה מה, כזה ככה, הכל ככה, רואים הכל רואים ועוד זה. אני מחכה עכשיו, אתם יכולים נראה לי לראות, אני אקרב את זה. עזבו, אין שם אף אחד. זה אני בינתיים יהיה לי כיף. בסדר, אני אחזור אליכם עכשיו בעוד שנייה. ביי. כן, אני גם חושבת. איך את יוצאת? ומשם? הוא יודע את זה שאת... שתפתיע אותו. אחרי שאלתי מה עם אבא. אם אתם לא מבינים מה קורה פה, אני מראה מה יש פה. ממש עושים סרטים.
נכון להיות חכמה, פשוט ישר לקחת את זה ושיעשו מה שלהם. הכי חשוב, נכון, זה? הכי חשוב. אני עשיתי זאת. נכון? אני לא מבינה מה. בסדר, אני כבר יוריד את הסרטון הזה, ואתם עכשיו תראו אותו. בסדר, ביי. תשימו לייקים ותירשמו על הערוץ. שימו לייקים ותירשמו ותכתבו לי אם אהבתם את הסרטון. ביי.